עכשיו שאלה, הייתם בחדר לידה, הייתם פה ושם, נכון? ליוויתם או ראיתם? תדעו לכם שכל צירי הלידה שאני מדברים אותם בשר, בהגברה של ווליום, הם בקצב הזה. ויש איזו הבנה ומחשבה שמתפתחת שהכתיבה של ספיריט היא כל כך קרובה לבן אדם, לפלס זרימת, לפלס הדופק שלו, מי לדעתו. בתקווה שהדופק הצעירים הזה יוליד ילד שנראה כמו ריצ'רד השני ולא כמו ריצ'רד השני. זה נכון. ועוד דבר, חייב להיות, השחקן חייב להיות מאוד אינטליגנטי. אבל זה בא... אבל אני רוצה להגיד משהו על העניין הזה, על הטענה הזאת. הטענה הזאת, דרך אגב, שגורה, היא יכולת לא שגורה בגלל ענייני קדושה של האנגלים כלפי שייקספיר, אבל אני יכול להבטיח לכולכם שהנער הממוצע הבריטי לא מבין הרבה מאוד מילים שכתובים אצל שייקספיר, גם כשהוא רואה את ההצגה באנגלית, שזו שפת אימו. אני אגיד אפילו יותר מזה, העז ואגיד, למרות שאין סימוכין לזה, אבל קראתי כמה מאמרים מעניינים שטוענים שגם בתקופתו של שייקספיר, רבים מהצופים לא הבינו את הרבה מהטקסט. ואחת הסיבות לזה, וזה כן מוכרח, ששייקספיר המציא והחייה את השפה האנגלית, ביטויים שאנחנו מכירים מתורגמים כבר לעברית אחרי מחפשה של תרגום, כמו לשבור את הקרח, או knock knock, who's there, ועוד עשרות, עשרות על גבי עשרות של ביטויים שהם חלק מהז'רגון שלנו, אפילו כבר בעברית שהם תורגמו, הומצאו על ידי שייקספיר, ואף אחד לא הבין אותם ברגע שהם נאמרו על הבמה. אני חושב שאחד הדברים המדהימים בשייקספיר, מעבר ליכולת שלו לפיוט ומעבר למשקל ופעימת הלב שהוא מוצא, היא שלא תמיד צריך להבין כל מילה. חשוב להזדהות עם המתרחש. ישנם המון אלמנטים דרמטיים מלבד כל מילה בפני עצמה שנשזרים יחד לידי חוויה שהיא באמת באמת לא רגילה, מעל המציאות, חוויה שהיא פיוטית ומביאה לקתרזיס. כך שמה שבאמת חשוב הוא שהשחקנים יהיו בתוך המילה בעזרת הבמאי, בעזרת המדריכים, בעזרת הכישרון שלהם, אבל הדבר הזה ניסה על הרבה יותר מעל מתורגמנות פשוטה, זאת אומרת, מעל להבין כל מילה ומילה ברמה הכי הכי פשוטה שלנו. אני חושב שדווקא בעבודה הזאת, אבל ריצ'רד השני והשלישי, זה אולי יפתיע לשמוע, אבל דווקא הניגודיות, הקוטביות בין שתי הדמויות האלה, מייצרת נגטיב כל כך גדול לאחד של השני, שאפילו במובנים מסוימים העבודה על אחד עזרה לי להמשיג יותר את השני, כי פשוט מתחתי את הקו ההפוך, את הקוטב ההפוך, אל הדמות השנייה. עם היכולת הזאת של תום בלתי רגיל שיש בריצ'רד השני, שלא לא מבין מרגע לרגע איך נוחתות עליו עוד מכה ועוד מכה, והוא עיוור לחלוטין לגורל שלו, ומגלה את עצמו מרגע לרגע. ריצ'רד השלישי יצור מניפולטיבי שיודע את עצמו לפני ולפנים, ושולט בכל סוד ורז בממלכת המזימה הפוליטית, וברגע שישנם כאלה כתבים, אז קל מאוד לזהות איפה אתה נמצא, כי יש לך נון צדיק לקוטב ההפוך. אז הדבר הזה מאוד מאוד דווקא עזר לי, הסכיזופרניה הזאת, העבודה על שני תפקידים במקביל. לא מצליח, ברגע שטעמת בטעמו של כוח, זה שייך למחלקות של תאווה, של אוכל, של מין, של כוח, של שלטון. אדם לא יודע לוותר על זה. מי שטעם. אין דרך אחורנית, זה one way. גם את החיים במסגרת שלטון. אתה רואה את זה על הפוליטיקאים שלנו, שלנו אני מתכוון בעולם. כן, אבל גם שלנו. במסגרת השלטון או לא שלטון, השאלה גם אנחנו כבני אדם בכלל, לא רק כשליטים, קשה מאוד לצאת מהחיים שלנו טוב או חי בסופו של דבר. השאלה אם לאורך החיים שלנו אנחנו אנושיים יותר או אנושיים פחות, ובאיזה דרך כדאי לבחור ואיזה התכוונות יש בדרך. ואני חושב ששני השולטים שרואים בריצ'רד השני ובריצ'רד השלישי הם שולטים מסוג אחר לגמרי, עם התכוונות אחרת ותפיסה אחרת לגמרי לגבי מה זה אנושיות ואיך כדאי לפעול בתוכה. יש דווקא עוד טרגדיה אחת שלא לא דיברנו עליה, אבל הטרגדיה של גיל פרנק בריצ'רד השני, שזה דווקא שליט בעל מידות טובות, שליט ערכי, שליט אידיאליסט, שנדחף אל השלטון בצורה לא חוקית, אבל הוא באמת באמת אדם טוב, הוא מלך ראוי, ודווקא הוא נעשה לו עוול, וההכתרה שלו היא היום, מה שנקרא, יום אסוני, יום ססוני הוא יום אסוני. זה פשוט, גם יש איזה משהו ששייקספיר עוסק בו, גם בריצ'רד השני וגם בריצ'רד השני, בארעיות הזאת, בקלות הבלתי נסבלת הזאת, שאידיוט יכול לשבת על כס מלכות, מה שקורה הרבה, ושאנשים ראויים נזרקים להשפטות. זאת אומרת, הקלות הבלתי נסבלת, ההיתוליות הזאת, הדבר הזה שבו שום דבר לא ברור, והפורטונה מסתובבת, ויום אחד אתה עם הכיסא למעלה, והפורטונה עושה סיבוב, ופתאום אתה נופל והכתר צונח איתך, זה יכול לקרות בכל רגע. איך הוא מרחיק את גבולות המוסר
דבר שאנחנו מכירים מעצמנו, כל הזמן מקו האופק. זאת אומרת, הוא יכול להתחיל בלהרוג מישהו, אחר כך להרוג את אחיו, אחר כך להרוג שני ילדים בקרובי משפחה, ואתה רואה למעשה שאחד הדברים ששייקספיר עושה זה צילום פנים. אנחנו לפעמים, בכל אינפורמט שמקבלים, רואים את התמונה החיצונית. הוא עושה צילום אל העברים הפנימיים. והוא גם מזהה עבר שהכירורגים לא יודעים עליו באופן מעשי, וזה המצפון. והוא מתייחס למצפון, למוסר, לגבול הזה שקיים או לא קיים, או רחוק ממך, של קו המוסר, קו גבול המוסר. ואצל ריצ'רד זה מאוד ברור איך הגבולות נמתחים, וזה חלק משאלה מהותית, קיומית של כל שלטון. נפתח עיתון כל יום, זה שם הרבה יותר שטוח, לא בשירה ובלי עומק, אבל המחשבות מתעוררות. זה התחיל לצמוח לפני 12, יותר? 12 שנה, משהו כזה, לפני עשור, מה שנקרא. שאיכשהו חשבנו לעשות עם אותו קאס, זאת אומרת, ממש דומה לתפיסה הזאת. לא הגענו לשלב של ההפקה או לשלב של של התפאורה, לחבר את שניהם. הרעיון בא מתוך עבודה בצבי, וגרי בילו ז"ל עמד מאחורי הרעיון הזה, וחלם להוציא אותו לפועל. זה איכשהו לא יצא. יצא ריצ'רד השני בקונספט מסוים, יצא ריצ'רד השלישי הרבה שנים אחרי זה, אבל ביחד לא הצלחנו בכלל לעשות את הפרויקט הזה, זה היה חלום שלו. שני המחזות האלה שהם כל כך שונים אחד מהשני, אחד מאוד דרמטי, עם המון דם על הבמה והשני מאוד ביוטי, נותנים את מלוא התמונה, כלומר, אין דברים באמצע, זה מקצה לקצה. הם מייצרים יחד מסה אחת גדולה על, על, על שלטון, על השליט, על היחס שלו אל הנתינים שלו, היחס שלהם אליו, על היחס שלו כלפי איך הוא תופס את עצמו. ריצ'רד השני הוא כמו, למען האמת, ריצ'רד השלישי אפשר להסתכל עליו באיזשהו אופן כך. הפועל היוצא של השלטון, זאת אומרת, אנחנו רואים את האקשן, את האקשן, איך באופן מבוצע ריצ'רד מוציא, רוצח, הולך לרצוח את ההוא, משיג לוביסט, מפעיל לוביסט פוליטי בשם לורד בקינגהם, שיביא את ראש העיר ואת הכמורה שתבוא להמליך אותו, רוצח את שני האחים, אנחנו רואים את האקשן של איך הדבר הזה קורה. וריצ'רד השני לעומת זאת, אנחנו רואים דווקא איזושהי עבודה רנטגנית, הרבה של CT אולי אפילו הייתי אומר, הרבה יותר עמוקה לתוך מה קורה בתוך הראש של אותו, של אותו שליט. מהם רחשי הלב, מהם הרחשים הפסיכולוגיים דווקא של הדבר הזה. כלומר, זה הרבה פחות תכלסי בניגוד לריצ'רד השני. זאת אומרת, יחד, דווקא בגלל הניגודיות הגדולה הזאת, הם מייצרים שלם אחד. ושיהו רע והשני הוא כל כך טוב. לא טוב, כן, זה הוא. הוא לא כל כך בן אדם שמחובר, הוא חושב שהוא משיח, יש פה גם פסיכופתיות בגלל שהוא חושב שאלוהים בירך אותו. והאנשים מסביבו, האנשים מסביבו סובלים מזה. לכן יש פה שני דברים שאין פה טוב ורע כל כך. לא, אני אתקן את מה שאני אומר. אני עוד לא מצאתי אצל שייקספיר טובים. דמות אחת. לא מצאתי אצל שייקספיר שהיא טובה. הוא לא כותב על אנשים טובים. אבל בני אדם.